תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי צרויאל פרידבן. צרויאל, לפני הצבא, בחור ספורטאי, רץ, קירוב של 160 קילומטר לשבוע. אוקיי, okay, מרתון 42 קילומטר בשבוע, ספורטאי מצטיין, מתגייס לצבא, ואז. חישוב מסלול מחדש בצבא עובר כמה דברים מאוד מאוד קשים, כאשר מוציאים אותו בעצם מדבר שנקרא PTSD, פוסט טראומה. על פוסט-טראומה זה לא דבר שעובר כמו איזה נזלת, מה שנקרא צינון. זה מה שאתה יכול לסחוב איתו אולי כל החיים אפילו. בוא נשמע את זה ממנו, איך צומחים מפוסט-טראומה ואיך מנהלים חיים. עם כלבה בשם אווה, שהיא כלבת שירות, בוא נשמע מה זה. בוקר טוב, עזרין. בוקר טוב, הרב. אל תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם. נעריך ממש. קודם כל, אני מאוד מתרגש, חייב לציין. תודה. אז כמו שאמרת, לפני הצבא הייתי ספורטאי מצטיין. הייתי רץ בין 120 ל-160 קילומטר בשבוע, מתחרה בכמעט כל תחרות בארץ, זוכה ברובם. ילד עצמי, ילד שמח, חשבתי שאני במקום הכי טוב שיש, okay. ואף פעם לא לימדו אותי בבית ספר או בילדות מה זה להתמודד עם קשיים אמיתיים, לא עם הקשיים של הריצה. אוקיי, okay, קשה לך בריצה, אז אתה ממשיך. Okay. לא לימדו אותי מה זה הקשיים שפתאום מגיע יום אחד רופא בבית חולים ואומר לך אתה לא הולך לחזור לרוץ יותר. וכל זה קרה, באמת אני מגיע ממשפחה עם רקע קרבי מאוד גדול. אבא היה מג"ד, אחים שירתו ביחידות מובחרות ומגיע התור שלי, אני מוותר על הספורט ואני בוחר להתגייס לצבא ולעשות את השירות הכי טוב שאני יכול לעשות למען המדינה שאני כל כך אוהב. אוקיי, okay. אני מתגייס לצבא, אני עובר אירועים מאוד מאוד קשים, חוויות קשות ורשלנות רפואית, וואו. שהכל קורה כל כך מהר, ופתאום אני מוצא את עצמי במחלקה סגורה בפנימית ו' בתל השומר. וואו. מרותק למיטה, שולחים אותי ממש למרתון של בדיקות. כל הבדיקות האפשריות עושים לי ממש בכמה שעות, ואני שוכב עם ה... בצד ימין שלי, מגיע פרופסור. עם כל הצוות הרפואי שלו, מסתכל עליי, אני מסתכל על אמא שלי, אני מבין שקורה פה משהו. אני עדיין נמצא בסוג של הכחשה כזה עם עצמי, שהכל בסדר, לא קורה לי כלום, אני מ... כאילו, יש כאבים, הגוף לא מתפקד, אבל הכל בסדר. הפרופסור מסתכל עליי, מסתכל על אמא שלי, אומר לי, צוריאל, אתה לא תחזור לרוץ יותר. הוא מאבחן אותך עם איזושהי אבחנה מסוימת? הוא אומר, המערכת חיסון קרסה, אה, הגוף במצב לא טוב, אתה רואה אותי עכשיו, אני לא בחור מלא, אני הייתי פחות 12 קילו ממה שאתה רואה היום. וואו. הגוף ממש קרס, פשוט. וברגע שהוא אומר את זה, אמא מסתכלת עליי, מסתכל עליי, אמא שלי מתחילה לבכות, אה, אני ישר מתחיל גם לבכות, ופעם ראשונה בעצם אני חווה משבר. Mm. שעדיין אני לא מבין אותו לגמרי. שלא יכינו אותך בחיים, כמו רוב הילדים, זאת אומרת, אף אחד לא אומר, חבר'ה, היו לך משברים, אתה יודע. לא. אומרים לך מקסימום, קשה, אז יאללה, תמשיך, הכל בסדר, יהיה בסדר. כאילו, אנשים חווים קשיים. וואו. סתם, אם אני עוצר שנייה, ואתה... אם היית חושב, אתה חושב, חוזר אחורה, היית רוצה ללמד את סוריאל דברים אחרים? כן. הייתי... אני חושב היום, שחייבים להכניס שעה בשבוע לפחות של נושא התמודדות עם קשיים, עם... עם הקשיים האמיתיים של החיים, כאילו, mm -hmm. מראים לילדים תמיד, רק כמה אפשר, כמה אפשר. רגע, קשיים זה חלק מההצלחה שלנו בחיים. Okay. היום אני מבין את זה, בן אדם חייב לעבור קשיים בשביל לעשות את הצעדים קדימה. Wow. Wow. ואני תמיד אומר, יש את המשפט, כישלון שווה ניסיון בסוף. Okay. ומכל דבר כזה אנחנו לומדים, ויש לנו את היכולת של הסתגלות, אני למדתי את זה על בשרי, את היכולת שלנו, יכול... היכולת של בני האדם להסתגל לקשיים, לכאב. Okay. ומהר מאוד אפילו. אז אתה בשלב מסוים אחרי הבית חולים, יוצא הביתה, עם מה? זה לא מתחיל ככה. קודם כל באותו היום קורה לי משהו שלא קרה לי בחיים. אני נשאר בבית חולים לבד בחדר, אימא שלי הולכת הביתה, אני נשאר, סגור במחלקה, ואני חווה בלילה את הדבר שנקרא פוסט טראומה. אני עדיין לא מבין שיש לי פוסט טראומה. מה שקורה... אני שוכב, הדופק שלי באימונים הכי קשים מגיע לאזור המאה שישים וחמש, מאה שבעים, אם אני ממש קראתי את עצמי, mm -hmm. ופתאום אני קם, כל המיטה רטובה מהשתן שלי, ש... מהזיעה הקרה, wow. אני קורע את המכשירים מהווריד, המיטה גם מלאה בדם, הדופק שלי כמעט במאה תשעים, wow. משהו שלא היה לי בחיים, אני מרגיש עוד שנייה לב יוצא, האחות רצה, נכנסת, wow. והאחות גם לא מבינה, זה היה לפני כמעט שמונה שנים. עוד לא הבינו לגמרי מה זה פוסט-טראומה, הרופאים ש... בעצמם לא ידעו. אוקיי. Okay. ואני רק מסתכל על האחות, אחרי, שאני, אחרי כמה שניות שאני מבין שאני בבית חולים, אני מסתכל עליה, ואני אומר לה, את לא אומרת לאף אחד מה היה פה. אין סיכוי שידעו שלי ברח שתן עכשיו במיטה וכל וואו. מה שקרה פה. וואו. ואז בעצם אני מכחיש, תקופה מאוד ארוכה אני מכחיש, ההורים כבר מבינים שקרה פה משהו ואני לא בסדר, כי שומעים אותי בכל לילה. צועק, סיוטים שנמשכים עד היום, אני כמעט שמונה שנים לא לרשן בלילה. הממוצע שינה שלי בשבוע עומד על עשר שעות במצטבר. וואו. וגם זה, אני נלחם, אני אעשה הכל כדי לא לעצום עיניים, שחלילה אני לא אכנס לסיוטים. פש... אני מתעלף באזור 12-15 פעמים ביום, בגלל... גם שיש היום, גם עכשיו. גם היום. ממש לפני השידור התעלפתי מההתרגשות, הפעם זה היה משהו טוב. <laughs> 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 התרגשתי מאוד. וואו. <laughs> בגלל זה יש לי כלבת שירות, שגם העירה אותי, היא למדה להעיר אותי עם ההתעלפויות. מה זה כלבת שירות? זאת אומרת, אני רואה אותה פה, אווה היא חמודה מאוד. מה זה כלבת שירות? אני מכיר כלבי עיוורים, אבל מה זה כלבת שירות? אז אווה היא הכלבת שירות הראשונה במדינת ישראל. וואו. היא הוכשרה שנה וחצי עם מאלפים שמתמקדים בזה. בואי, היא מתוקה. בואי, תעלי. בואי טובה. בואי. הופה, קבלו אותה. אז היא... היא מלווה אותי 24-7. <laughs> וואו. היא נשמה אמיתית. אני עד היום, אני, אני מרגיש שהיא נשלחה עליי כאילו באמת, זה היה רגע, נשלחה עליי ברגע ממש של שבירה בחיים. וואו. Uh, ואני לא פה סתם. וואו. זה, הרי אם, הסיפור היום תמיד אני אומר גם בהרצאות, אני לא מעניין, הסיפור לא מעניין. הצמיחה. אוקיי. איך, איך צמחתי, איך צומחים מהמקום הזה, איך, צמח... איך בוחרים בחיים באמת? אוקיי, מתי זה היה? אתה מתעלף לי כל יום, אתה לא ישן לי בלילה, אתה שבר כלי מבחינת במח... רגש, מה, איך... איך אתה צומח מפה? כמעט שנה וחצי אני שוכב במיטה, איבדתי את העצמאות, את הזהות שלי. אחים שלי הקטנים היו צריכים לנקות לי קים מהפנים ולקחת אותי לשירותים ברמה וואו. כזאת, כי אני לא יכול לעשות את זה. אני קם, אני ישר נופל. וואו. אין לי בשביל מה לקום בבוקר. אוקיי. אתה מאבד מה... מה... את עצמך. Mm -hmm. ומגיע רגע, אחרי כמעט שנה וחצי, אני קם מסיוט מאוד מאוד קשה, כל המשפחה רצים אליי, שומעים את הדפיקות, את הצעקות, אבא נכנס לחדר, אני, אין לי, אין לי שליטה, אני לא יודע מה קורה באותם רגעים, כי אני נמצא בתוך הסיוט, וכשאני פותח עיניים, אני רואה את עצמי, אותי מצמיד את אבא שלי ככה לארון. וואו. Wow. וזה הרגע הכי קשה שלי בחיים. זה היה בפועל, זה לא חלום. זה היה לא חלום, אמיתי, אני תופס את, לא את אבא שלי. זה לא מזהה את אבא שלך? לא מזהה את אבא שלי. וואו. וזה רגע מאוד קשה שהמבט שלו, שעד היום, אני זוכר את המבט של אבא, אבא בן אדם חזק, גדול, ועומד ומסתכל עליי, ואתה רואה בעיניים שלו, זה תחזיר לי את צוריאל. ואותו הרגע אני משחרר לאט לאט, אני, מר, אני מרפה ממנו, אבא יוצא מהחדר. <אז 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 אחי יושב לידי ואומר לי, כמובן, אתה לא מבין מה היה פה, כי אני באמת לא יודע, והם תמיד מסבירים לי אחר כך מה קרה בדיעבד. זאת אומרת, באותם רגעים יש לך איזה ניתוק כזה? ניתוק, אני לא יודע מה קורה. אני לא מזהה את הסביבה שלי. אני... זה הגיע עוד, בהתחלה היו רגעים יותר קשים שהאחים שלי היו צריכים לנעול את עצמם בשירותים, כי אני לא מזהה אותם ואני יכול לתקוף אותם. אוקיי. ובאותם רגעים אחי יושב ואומר לי, אתה תקפת את אבא, לא זיהית אותו. Okay. ואני יושב על המיטה, ואני אומר, זה הרגע שתפס אותי, ואמר לי, אוקיי, צורי, או שאתה בוחר בחיים, או די, אבל אין אמצע. אני שנה וחצי כבר, אני לא מכיר את עצמי, ואני לא ממשיך ככה. Okay. וזה אותו הרגע שאני יושב במיטה, שתיים וחצי, או שלוש לפנות בוקר, עד שש לפנות בוקר, אני יושב במיטה, ואני אומר, אוקיי, אני מחליט לבחור בחיים אם אני יושב פה כנראה. וזה מתחיל קודם כל בזה שבבוקר, אחרי כמעט שנה וחצי אני יוצא להליכה לבד, ולאט לאט, יום אחרי יום אני יוצא להליכה, מצד אחד בורח לי במכנסיים, איבדתי שליטה בסוגרים, וואו. התעלפויות, אבל פתאום אני מקבל איזה רגע כזה של סיפוק. ס... פתאום אני, אני מצליח להיזכר ברגעים האלה של אותו ילד שמח שרץ, ואני מרגיש בלתי מנוצח, וזה גורם לי לעוד, וזה לרעב. ודיברת מקודם על, ה, על הצעדים הקטנים. Mm -hmm. יש לנו נטייה לקחת מטרה גדולה ו, ולרוץ, ואז מה קורה? אנחנו לא מצליחים, מתייאשים מהר. אני מאמין בצעד ועוד צעד, צעדים mm -hmm. קטנים, ו, וזה מה שנותן חתרה ואת הדחף לעשות עוד ועוד. Mm -hmm. וזו המוט, המוטיבציה הכי טובה, וזה הביטחון העצמי שלנו שאנחנו mm -hmm. צוברים, וזה מה שקרה לי שם. ואני לא מבין את זה באותם רגעים, כי אני לא יודע מה זה אימון מנטלי כמו היום. Mm -hmm. אני בסך הכל צוריאל שרוצה את החיים, ואני... ואני רוצה לשקם את עצמי. ופתאום, אחרי כמה שבועות, אני חוזר לרוץ, הגוף חוזר לאוטומט, ואני מתחיל לרוץ, ולאט-לאט. והיום אני יכול להגיד לך שגם חזרתי לרוץ, לא כמו פעם, אני עדיין מתעלף, עדיין יש פעמים שבורח לי, כי... היא מה... מהבעיה הרפואית. <אח> אבל חזרתי לנצח תחרויות, כנגד כל הסיכויים. וואו. ברוך השם, לפני חצי שנה התחתנתי, <אח> עם אשתי האהובה, שאני יכול להגיד לך... שבאמת היא מתנה של אלוהים. אני עד היום, אני כל בוקר אני אומר דבר ראשון, תודה לאלוהים, כי אני מרגיש שזה מתנה. Wow. ואתה יודע מה, מה הדבר הכי מצחיק? אנחנו לא מעריכים דברים. Okay. אני הייתי ספורטאי, רצתי 160 קילומטר בשבוע, בחיים שלי לא אמרתי תודה על זה שאני יכול לרוץ. אנחנו קמים בבוקר, במרתון, מרוץ החיים. אנחנו לא עוצרים רגע להגיד תודה על זה ש... שיש לנו רגליים לעמוד, ללכת, לרוץ, ידיים תפקדות, יש לנו מיטה. אוכל במקרר. היום אני מבין את המשמעות של מודה אני. אני אומר מודה אני, זה צמרמורת. זה ה-הנה, קיבלתי את הנשמה שלי בחזרה. אני מדבר על זה, אני... עכשיו אתה מאמן גם אנשים אחרים, נכון? היום אני... בשנים האחרונות ליוויתי אלפי מתאמנים, דרך תהליכים אישיים, אימוני כושר, אני מעביר הרצאות בכל הארץ היום כבר שנתיים וחצי. ליוויתי במשך השנתיים וחצי האלה הרבה מאוד פוסט-טראומטיים. Mm -hmm. יש כאלה שיותר קשה להם לדבר. אני בחרתי להקדיש את החיים שלי בשביל לעזור לאנשים. Okay. אני אמרתי, קיבלתי מתנה מאלוהים, אני, היה לי מאוד קשה להבין את זה, mm -hmm. אבל אני הולך לתת את זה לאנשים. אני הולך לעזור, אני קם בבוקר... מה מתנה? מה, מה, מה זה מתנה? תגדיר לי אותה. המתנה שלי היא להראות לאנשים... שאפשר להתמודד, אפשר לצמוח מהכאב והקשיים. יש לנו נטייה להרים ידיים. אוקיי. Okay. וזה מתחיל קודם כל מהלקבל, לא להכחיש, זה בסדר. זה בסדר שאנחנו עוברים קשיים, זה בסדר שיש לנו משברים, זה חלק מהחיים. Mm -hmm. אם אנחנו לא מקבלים אותם, אין לנו סיכוי. אוקיי. Okay. אבל אז ברגע... בשלב ש... ראשון אני מקבל, זה, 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 מה שקרה, זה מה שקרה, זה מה שאני, זה מה שאני נכון. מקבל היום. נכון. ומפה מה? מפה מתחיל בעצם תהליך שאנחנו קודם כל לומדים איך, איך לפגוש את הפחדים שלנו. Okay. כי יש לנו תהייה לברוח מהם. Mm -hmm. אבל המטרה שלי זה להביא את הבן אדם שמגיע אליי, לפגוש את הפחד. Okay. לראות אותו, להבין שהוא לא כזה נורא. Mm -hmm. לפעמים זה בדמיון שלנו. Mm -hmm. אני פחדתי לצאת החוצה, וכי אמרתי, מה, איך יסתכלו עליי, איך הראו אותי מתעלף? אז באמת זה קשה. Okay. זה לא קל. זה לא קל, אין לי יום קל בחיים. Wow. אבל... זה שווה את זה. Mm -hmm. בסוף כשאני פוגש את זה, אני מקבל, אני מבין, וואלה, הנה, הצלחתי. הנה, זה לא כזה נורא. בלי קשר, שכמו שאמרתי בהתחלה, יש לנו את היכולת להסתגל לקושי, mm -hmm. לכאבים. ככה אנחנו בני אדם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, יש לנו את היכולת ממש להסתגל לכאב וגם לצמוח ממנו. Mm -hmm. עכשיו, או שאתה חווה קושי, ואתה מפתח חור של פיל, ואתה נכנס לדיכאון, ונהיה בן אדם ממורמר, okay. או שאתה מקבל את הקושי, אוקיי, הוא קשה, אבל אתה צומח, אתה מתחזק ממנו. וואו. וזה או זה, או זה. וכאן מגיע רגע האחריות. אם אני לא לוקח אחריות על החיים שלי, אף אחד לא יכול. מדהים. וזו ההבנה שלי. ו... באותו היום, אני לקחתי אחריות על החיים שלי. כן. ועד היום אני מתמודד, ואין לי ימים קלים. וואו. אני לא אשב לא פה ואני אשקר שהכל טוב ויפה. לא. אבל, ברוך השם, אני חי, אני עושה, אני קם בבוקר עם כמה מטרות. קודם הוא כל... הוא מנהל יומן, נכון? כן. אתה רוצה לקרוא כן. משהו מהיומן הזה? כן, הנה, אני, אני כל בוקר מעלה איזה תמונה ש, של הריצה שלי. להראות okay. לאנשים שהנה, למרות כל הקשיים, אני אין בוקר בשעים האחרונות שלא קמתי ויצאתי לריצה. Wow. שזה להראות לאנשים שהנה, עם הקשיים אפשר. אוקיי. Okay. וכתבתי איזה קטע קטן, מסע החיים שלי הוא תמידי. לכל אדם יש סיפור, לכל אדם יש התמודדות. לכל אדם יש דרך, וגם לכל אדם יש מסע. את המסע שלי לא בחרתי. בכל יום מחדש אני צועד את מסע חיי, גם שלא קל, ויודע דבר אחד, אסור לעצור, כי המסע שלי כבר לא רק שלי. וואו. וואו. זה מה שאני פותח גם את ההרצאות שלי. זה נותן ש... כוח לאנשים, אתה יודע, שעברו משהו, לעזור לאנשים אחרים, מהניסיון החיים שלהם, ואתה ממליץ לאנשים לעשות את זה? כן. אני מאמין שאם... קודם כל, כשאתה עוזר לבן אדם אחר, אתה עוזר לעצמך. Mm -hmm. וואו. אני עוזר למישהו, אני מקבל המון כוחות בחזרה. וואו. וזה יכולת... באמת אדירה שלנו לעזור. מדהים. ואני באמת, אני, אני אומר לאנשים, תאריכו את החיים קודם כל. תכירו הכרת הטוב, אנשים, תגידו תודה על מה שיש לכם. תתמקדו במה כן, לא במה לא. בחוזקות שלכם, יש לנו נטייה מה לא עובד, מה החולשות שלנו. כן, <אז> אני מתמקד בחולשות, במה לא טוב. וככה הייתי. וואו. והדבר הכי חשוב זה לחבק את הילד הפנימי. אני כמה שנים לא אהבתי את עצמי. אני לא יכולתי להסתכל על המראה במשך שנתיים. וואו. והיום... אני אומר לאנשים, בסוף ההרצאה אני עומד מול כולם, ואני אומר, ואני עושה איתם איזה טקס, שקודם כל לחבק את עצמך, לתת לעצמך אהבה, כי אנחנו לא אוהבים את עצמנו. Mm -hmm. וברגע שאתה אוהב את עצמך, ואתה מקבל את עצמך, אז אנשים יכולים לאהוב אותך, ולקבל אותך גם. Mm -hmm. וכל המעטפת הזאת, זו מעטפת שאפשר לדבר עליה כל כך הרבה, mm -hmm. ונגעת, אתה נגעת לפני השידור, mm -hmm. על מוטיבציה ועל המטרות, mm -hmm. וכמה זה חשוב הצעדים האלה, והעשייה, להיות באנשים של מעשים ולא דיבורים. זה האמונה שלי, יפה. כי עם דיבורים לא יפה. מגיעים וגם אין קסמים. אמור מעט ועשה הרבה אתה אומר. כן. לפי הצוריד, תודה רבה רבה. אווה, היית מדהימה. אז אבה מעירה אותך אם אתה מת... מתעלם. אבה לא מעירה לא? אותי, אבה מעירה איתי, גם בתהליכים אישיים, גם בהרצאות, היא <אנ> באה איתי. אז אבה תודה רבה, אני מאוד <עם> <אנ> מעריך. צורל, תודה שהיית איתנו, אמרנו ש... תודה רבה. <אנ> <אנ> חבר'ה, לחבק את עצמנו, קודם כל אהוב את עצמנו, וזה אנחנו, חבר'ה, אין מה לעשות. לא בורחים מהפחד, לא בורחים מהכאב, <לכיו> לומדים <לא <בורחים לכיו> <introductory> <לא לחיות יחד איתו, אבל מתוך זה לומדים לצמוח. פשוט, תמיד, לא לצאת מהבית שנה וחצי, תחשבו על זה, לא לישון בלילה, אבל בסופ צא מהבית, צא מהבית, הליכה קצרה. פתאום אתה מרגיש, בואנה, עשיתי את זה? אתה מסוגל לזה? אל תיקח משהו גדול שישבור אותך, אל תיקח משהו קטן שאתה תגיד איזה שטויות, משהו באמצע, מה שנקרא, משהו קטן, אבל אפשרי. השם יזכה את כולנו להתחזק, צורל תודה רבה שהשתפת אותנו. תודה רבה לך. עוד מעריכים וגאים, שיהיה לך זוגיות טובה, חדש, <חדש> בעולם הזוגיות, בעזרת <חדש> <וזד> השם, <חדש> השם ותצליח כל מה שתעסק, כמו שצריך עד עכשיו, השם ישלח לכולם רפואה שלמה, רפואת הנפש, <חדש> רפואת <וברת חדש> הגוף, בשורות טובות, תודה שהייתם איתנו, נתראה ונשתמע בעזרת השם, מחר כל טוב ולהת